טוב רבותיי יקרים, אנחנו ממשיכים משניות מסכת סוכה פרק ח'. המקרא סוכתו בשיפודין או בארוחות המיטה, אם יש רווח ביניהם כמותן כשרה, החוטט בגדיש לעשות בו סוכה אינה סוכה. המשנה הזאת רבותיי דנה בקשרות הסכך משני פנים, סכך עשוי מחומר פסול וכן פסול של תעשה ולא מן העשוי. נסביר. המקרא סוכתו, זאת אומרת עושה את תקרת הסוכה בשיפודין, הכוונה מוטות מתכת, שידוע שמוטות מתכת הם פסולים לסכך. למה? היות והם לא גידולי קרקע. למדנו את זה במשניות הקודמות. או שהוא החליט לשכך בארוחות המיטה. זאת אומרת, מוטות עץ שהיו קודם מסגרת של מיטה. הוא לקח מסגרת של מיטה, הוא פירק אותה ושם אותם בתוך סכך. ידוע שהמוטות האלה, כן, פסולות מלהיות סכך. למה? היות והם באים ממיטה, ומיטה, כן, זה מיטה של עץ הכוונה, וזה דבר, המיטה זה דבר שמקבל טומאה, אז אסור לסכך איתו. לא מדבר שהוא לא גדל בארץ, שזה המוטות ברזל שדיברנו, כן, שם מוטות ברזל, שם ברזלים. ולא, כן, עצים של מיטה, שזה דבר שמקבל תאומה, וכל דבר שמקבל תאומה, אסור לשחק איתו. אבל יש דרך להכשיר את הסוכה הזאת. מי שיודע, יש את זה בדף היומי, בתתוו, כן, עמוד תתוו, שם כל המהלך. גם במסרת סוכה, אבל גם במה, כן. על כל פנים, איך אני יכול להכשיר אותם? אז הגמרא אומרת, וגם משנה פה, כן, אבל הגמרא יותר, אם יש רווח ביניהם כמותם, זאת אומרת, אם הוא הניח רווח בין השיפודים, או רווח בין העצים של המיטה, באותו רוחב של השיפודים, ומילא את הרווח בסכך כשר. ניתן דוגמה. הוא עכשיו שם ארוכה של מיטה, זאת אומרת עץ של מיטה, שנגיד זה 10 סנטימטר, ועשה עוד רווח של 10 סנטימטר, ואז הוא שם במקום ה-10 סנטימטר הזה סכך. זאת אומרת, באותו הרוחב של השיפודים הוא ממלא את הרווח בסכך כשר. הסוכה הזאת רבותיי כשרה. הפרשנים העידו, כן, סליחה, הפרשנים מהירים, כן? שלא מספיק שהרווח יהיה שווה, אלא צריך שהשטח המלא של סכך כשר יהיה יותר גדול. וכך רוב הסכך כשר, ככה נפסק להלכה. עוד מקרה שהמשנה דיברנו עליה, חוטט בגדיש לעשות בו סוכה, אינה סוכה. גדיש זה ערימה של עומרים, של שיבולים. כן, הרמה הגדולה של שיבולים, מה הוא עשה? האדם הזה הניח את הרמה כדי לקבץ את התבועה שלו. לא בכלל, לא לשם סוכה, הוא לא התכוון לשם סוכה, הוא עשה איזה הרמה כזאת של, של, של גדיש, של תבועה. ולכן, אחרי זה מה הוא עשה? הוא עשה חיטט בה, עשה שם כמו איזה איגלו. איגלו אבל מקש, כן, מתבועה, סליחה. אז אם הוא חוטט באמת, דיינו נוטל מהשיבולים שלמטה, ונוצר חלל של 10 טפחים בתוך הגדיש, זה לא נקרא סוכה כשרה. למה? היות והסוכה נעשתה מעצמה, ולא ממעשה האדם. ויש לנו כלל, תעשה ולא מן העשוי. זאת אומרת, הכל הסוכה והסכך כבר היו קיימים, הוא רק חפר בפנים. יוצא שבכלל הסכך קיים עוד לפני שבכלל יש שם איזה
שיש שם איזה סוכה. אז זה נקרא תעשה ולא מן העשוי. עיקר הסוכה זה הסכך. גם אם אדם יעשה, כן, ישים קודם כל את הסכך ואחרי זה יעשו את התפנות, אז זה גם פסול. כן? צריך לדעת. תמיד שמים את הסכך בסוף. למה? כי אם אתה שם קודם כל את הסכך, ואחרי זה בונה את הקירות מסביב, זה נקרא תעשה ולא מן העשוי. עד כאן רבותיי, חזק וברוך.